יוטיוב. שלום חברים, אני גל ואני אראה לכם לעשות, והיום נלמד איך בונים בית אמא שלי, ואני בניתי את זה. אופס, זה לא רע. מה זה? אנחנו לוקחים לוקאוט וטינקאוט ופשוט נשם פה אמנם זה שחקן של ליאור, ועכשיו אני אלך על שלי. טוב, הנה חזרתם אליי, אני אספר מפה. תראו אותי, אני מגה קול. אני מגה קול. סופרמן. טוב, אז היום נבנה. וואי, איזה מכוער זה. הוא הולך עם הגלימה. ראיתם? בסדר, אני חייב קודם לשמוע. אחר כך ליאור יסתכל שיש את אלפים בעיר. אז נורא. וואי, לא בא לי שלי. נורא. טוב, שלום. אני גל. גל שנייה. ובסוף גל שני הלך. לא נורא. אז היום אני יודעת יותר לבנות בית יותר משקע. תראו. אוקיי, אופס. אני אעלה את הסרטון הזה ליוטיוב, וגם את הקישור שלי. בסדר. אוקיי, רגע, לא נוח לי ככה. אז אני ככה, נכון, אני בונה בית בצורה כזאת. יש לנו מעכשיו קליפ לערוץ. הייתם איתו בהתחלה עם היוטיוב, אני כבר השקעתי עם זה, אני עשיתי את זה, אז מי שרוצה אני אעשה את זה סרטון ממך, ואחר כך זה נעשה הכל. לכן צופים. טוב, אז מה שדיברתי, ככה עושים את זה 3-4 שכבות, ועוד מעט תראו לנו. זוזי, תתקלת פה בבית. בכל זאת, לשחקנית שלי קוראים אמילי, אני קראתי נם. טוב, כמו שדיברנו, גל היום לא יכול להגיע כי ליאור לא יכול להגיע. קוראים גל. ליאור לא יכול להגיע בגלל שהוא חולה. ומי שרוצה
לדעת שאלה או זה שיגיד, ואנחנו נענה לכם, תגידו לנו איזה מה אתם רוצים כאילו לבנות, מה אתם רוצים שנבנה, ונעשה את הסרטון, כי אנחנו יודעים, אנחנו עפים במיינקראפט. אוקיי, אתם רואים את הקו הזה ככה? טוב, אז אנחנו צריכים לעשות את זה ככה. עכשיו, להתחיל ככה. אם זה סרטה, זה ככה אמור להיות, כי זה כף כזה מפריד. אחרי זה אל תשאל אותי למה. אני אענה לכם עכשיו. בגלל שזה לא יופי כזה, אז בגלל זה צריכים לעשות את זה. טוב, נעלה גם את הקישור של אוריה פרסטר, הוא גם חלק ממנו, הוא עולה את הסרטון של בית המלון, ואנחנו לא צריכים של בית המלון, כי יש לי בית המלון זה מה זה סרטון מגניב. אני משתתפת בו, אבל אני אוהבת אותו. קישור זה חמוד, סרטון חמוד. כן, בואו נחזור. ככה לעשות אותו, את הבית בצורה כזאת. ועכשיו פה אני מפחדת ליפול למטה. זה בית כזה חמוד. למה הוא שם זה? למה הוא שם דלת? לא הבנתי שהוא דביל. תראו, אנחנו ממלאים את זה בבלוק אאוט. אם אתם לא אומרים לליאור החלמה מהירה, כולם תכתבו החלמה מהירה לסרטון הזה, כי הוא עושה סרטון מה זה מגניב. הפעם הוא רוצה לתת לכם את כל המודים בחזרה, את כל המודים כאילו במוד אחד. זה לא תוקע את המחשב, זה לא עושה כלום, זה מוד אחד גדול, לא בפיפיקס ולא בכלום. אני גם לא אומרת לכם כאילו, אני קצת מבלבלת. לא אומרת לכם כאילו מה השם של האתר, ואני גם לא אומרת לכם. אם תכתבו את זה לא לכם, כי צריכים משהו להגיד, לא נעים.
אוקיי. אופס. מה עשיתי? לא. אנחנו עושים רק פה. את הבית לא צריך לחפש כל כך. זה המודל שלנו. כאן אנחנו ככה. ספירה. וזה של חכורינה. טוב, חזרנו. כי פשוט הייתי לעשות משהו. לא. אז תראו. אוקיי. אופס. טוב, אני גם רוצה לעשות תמונה. זו תמונה אחרת. כאילו אחרי העוגה. הנה, זאת. טוב, יאללה. שלוח את זה. אני רק רוצה לשאול. טוב. בוקר. אופס. תראו את הבתים האחרים. זה בית שאני בניתי. יש בו עליית גג. הוא שווה מוות. יש פה את התמונה הכי גדולה. קיטוץ. תראו, הנה, זאת העליית גג שלי. מה אני רואה פה בחלום? אוקיי, פה זה עליית גג. ויש כאן עוד בית בניתי. ממש לא זעיף. מבחוץ יפה, אבל בפנים הוא לא. פה. בפנים אין מקום. וזה אח שלי ליאור בנה. וזה אופס, טעיתי קצת. חשבתי שזה שירותים. הוא לא בנה בשביל שירותים. אז אופס. יאללה, ביי!